אהלן חברים, כאן מורדי ממשתלת מרמנשטיין, אני רוצה להציג לכם את המבצעים שיש לנו למהלך חודש יולי. אנחנו מגדלים צמחים אצלנו במשתלה, אנחנו מוציאים אותם עכשיו במחירים הרבה הרבה יותר אטרקטיביים. אנחנו נעשה סיבוב מהיר על כל המבצעים שאנחנו הוצאנו החוצה כאן, גם על ציוד השקיה, גם על דישונים, ונדגיש ונאמר, אנחנו ב-24 לחודש יוצאים לקו חלוקה למרכז, וב-31 לחודש אנחנו מגיעים לאזור ירושלים. אז הנה עוד כמה סיבות טובות מה תוכלו לעשות אצלנו באתר במבצעים שתוכלו להזמין אצלנו ולקבל אותם עד הבית. בואו נתחיל בסיבוב מהיר. אז אנחנו מתחילים מפיקוס כינורי, צמח בית מדהים ויפהפה, רפיס בדליים, אחד הדקלים שיכול להסתדר בהכי חושך שיש, פרוטונים, תראו את הצבע המטורף הזה, שלושת המוצרים האלה ממחיר בסיס 20% הנחה, המחירים באתר 20% הנחה. אנחנו עוברים לצמח שאנחנו, אתם תוכלו לראות סרטון עליו גם אצלנו בעמודים, הטברנה מונטן, הצמח ייחודי ומיוחד, יפהפה, שמתאים גם לאזורים מוצלים וגם לאזורים של חצי צל, אוהב מאוד את החום הישראלי. אנחנו במבצע על שני הגדלים, ב-10 ליטר אבל ענקים, תראו איזה יופי, רק ב-65 שקל, וה-25 ליטר שכבר מעוצבים כמו עץ, רק ב-220 שקלים בלבד. ואנחנו ממשיכים לצמחים הבאים שעשינו על גם סרטונים, מורה המכבדית, שני הזנים, גם המורה המכבדית הרגילה וגם האקזוטיקה, ב-10 ליטר, ב-65 במקום 85 שקל, וב-20 ליטר במקום 245 רק ב-180. קפה ערביקה ב-10 ליטר, המבצע עדיין ממשיך, עם פירות עליו, רק ב-10 ליטר, רק ב-120 שקלים, ומקבלים מתנה מאיתנו, מבחנה של קומבי, כדי שתוכלו ללמוד כמה החומר הזה טוב לגינה שלכם, במיוחד לשתילי קפה. ננדינה אובסס, ב-25 ליטר, תראו את היופי, תראו את הצבעים המדהימים האלה, גם המבצע הזה עדיין ממשיך, 15% הנחה על המוצר ב-25 ליטר, יש אותו גם בגדלים קטנים יותר, שלא משתתפים במבצע, אבל כן כדאי לשקול להכניס אותם לגינה. טרחלוספרון יסמיני, מודלי על במבוק, ב-25 ליטר, 1 ב-280, 2 ב-500 במקום, 1 ב-320, ממשיכים לצמח נוסף שאתם מאוד אוהבים בתקופה הזאת של הקיץ, הטבוצ'ינה היפהפייה עם העלים הקטיפתיים המיוחדים, פריחות סגולות, והמחיר שלה במקום 95 שקלים רק 70 שקלים. כדי שתוכלו להשקוט את כל הדבר הזה בצורה טובה, נוחה ושלא יסתרך לכם, צינור בגינה, אנחנו נותנים פה גלגלת אוטומטית באורך של 20 מטר ב-395 שקל במקום 499. הזוג המנצח שלנו, קומבי בקילו והדשן של מורדי בליטר, 199 שקלים בלבד, כולל משלוח לכל חלקי הארץ. כדי שתוכלו לקבל הזנה טובה לכל הצמחים שלכם, עצי פרי, שיחים, מוראות, פרחים וכו', הדברים האלה ישדרגו לכם את הגינה בצורה משמעותית. אז המבצעים האלה תקפים כל חודש יולי, אתם יותר מוזמנים להיכנס לאתר ולבצע הזמנה, או ודאי להגיע אלינו וליהנות מכל המשתלה כולה והמבצעים האלה בפרט. שיהיה המשך יום שקט, סוף שבוע נפלא. מורדי, משתלת מרמנשטיין, מושב גנטל, צמוד לגדרה.